הזוהי המלונה הקבוצתית מבית אשל. חברים, מלונה ברמה הכי גבוהה שיש. כמו שאתם שמים לב, כל המלונה עשויה מברזל בגלבון חם, ברזל בגלבון חם. תראו את האובי ואת החוזק של הברזל. חזק מאוד, עבה. המלונה מגיעה עם מבוס לתערובת באחד הדפנות ומקום לשישה דלעי מים, כמובן שתי דפנות עם עולים, אפשרות להלביש את פתרון המילגבר להגמאה שכבש את העולם. המלונה מגיעה עם גג, עם רשת צל שנסגר ונפתח על ידי בוכנות בצורה קלה ביותר. כמו שאתם רואים, יש לנו פה ידית, נמשוך, נסגר, עם הקליפס אפשר לקבע, ובהרמה פשוטה בלי להתאמץ אנחנו במצב פתוח. דלת פתיחה מהירה, גלגל, והכי חשוב חברים, הכי חשוב, מתפרקת ברגע, נבנית ברגע, אין ריתוחים, אין בלגן, הכל בין רגע במחסן. אשל שירותים וטרינרים, השותפים שלך לדרך.